ניימה, ואמר לו המאמן שמחר הוא ייתן לו תשובה סופית מתי הוא רוצה שהוא יגיע. כמו שהזכרנו, הם מאוד מקווים שהוא יישאר גם בשבוע הבא. שכטר משאיר את איציק כהן מאחור, והנה בא השער הראשון של הפועל תל אביב. גוטמן לרגע חיכה, הוא הסתכל על הכוון, אבל הכוון רץ עם הדגל למטה. יש שער, מהרן ללה עם הראשון של הפועל תל אביב. הגנה לעכו אין, לא במקרה שבו איציק כהן איבד את הכדור ושכטר, ובוודאי לא במקרה של הכיסוי או מניעת המסירה. טוב, גם אם הייתה כאן נגיעת יד, זה כמובן לא נחשב. אמרת הגנה, אני לא חושב שבמקרה הזה הייתה הגנה פה, לא היה שום דבר. נתנו לשחקנים של הפועל תל אביב לטייל חופשי בתוך הרחבה ולתת פס, ושחקן כשעוזבים אותו מ6 מטרים לבד ומקבל כדור, אז לא יכול לא להפקיע שער כזה. שער קל מאוד להפועל תל אביב.